אנחנו נמשיך לבקש אישורים מחגית כדי לצאת לאלישע, ולא בכדי לאשר. אנחנו כולנו נמשיך להיעדר מבית ספר. אבל זה מוצדק, מבטיחים. כי כולנו היינו בזימון. וחגית, אני מבטיח לשלם על מופע סיום, מתישהו. אנחנו נמשיך להוכיח לכולם שזו לא הכמות, זו האיכות. מחנכים אהובים, מורים וצוות הנהלה. אנחנו רוצים להודות לכם על 6 השנים שלנו בחוגים. תמיד הייתם שם בשבילנו. תודה על כל מועדי המבחנים. א', ב', ג', ד', ה'. תודה על זה שתמיד הקשבתם לנו, אפילו שלא תמיד היה למה להקשיב. תודה על כל מה שהשקעתם בנו, השעות, תשומת הלב והאנרגיות. תודה על זה שתמיד ניסיתם לעשות בשבילנו את הטוב ביותר, גם אם לא תמיד ראינו את זה. תודה על זה שתמיד התייחסתם אלינו כבוגרים, וראיתם אותנו באור החיובי ביותר. אני בטוח שלחנך אותנו זה קצת כמו רכבת הרים, אבל תכלס תדעו שנהנתם. מאמי, דאדי, תודה. מורים יקרים שלנו. וואו, we love you. אנחנו יודעים שאתם משמעותיים. אבל לא לעוד הרבה זמן, הפזם עוד שנייה יתחיל לטפות. הייתם איתנו שם כשהתחלנו את כיתה ז', ואתם איתנו כאן כשאנחנו מסיימים תיכון. תמיד איתנו, מאחורינו, לצידנו, תומכים, אוהבים ומעודדים. תודה על הכל. ולמי שלא הבין, החברות שלנו לא נגמרת. זה אולי נגמר, אבל זה בהחלט לא הסוף. אוהבים, מחזור סמך ת'.